אנחנו קפה עמוד ב' שורה שנייה, אמר רב זיירא. למדנו שיטתו של רב זיירא בקרפף שהיה בית שלוש שאים, שבית שאה אחד היה לו תקרה. וכאן צריך להדגיש שכשמדובר בקרפף, אז הקרפף בעצמו הוא רשות היחיד. אז אם מדובר ברשות היחיד שבעצם מעיקר דין תורה, יש לזה כל הגדרים של רשות היחיד, אז כל הנידון זה רק בתקנת חכמים שתקנו בקרפף שלא הוקף לדירה, אל תטלטל. קרפף זה שטח אדמה שהוא בגודל של בית צעתיים, שזה 50 על 100 עמוד, שאמרנו שזה בערך 40 על 40 מטר, שהוקף אפילו עם גדר, אבל לא לשם דירה. זה בתור מחסן עצים למשל. אז חזן אמרו שאסור לטלטל שם. בסוגיה אתמול ראינו שכשלקחת בית שלוש שאים, יותר גדול מבית צעתיים, בית שאה אחת קיריתה, יש תקרה. אמרנו שכבר מותר לטלטל, כי פי תקרה יורד וסותם. והסברנו למה שמה לא, כי זה היה בשיפוע, אז לא אומרים פי תקרה יורד וסותם. למעשה אנחנו נפגוש מחלוקת רב ושמואל, כפי שכבר הגמרא ציטטה, ונראה האם אומרים פי תקרא יורד וסותם, אבל מה שברור זה שלהלכה, בשביל להגיע לפי תקרא יורד וסותם, צריך שזה יהיה מוקף שלוש מחיצות, וכל הדיון יהיה רק על המחיצה הרביעית. או כשמדובר בקרפף, נחלקו רב ושמואל אפילו על המחיצה הראשונה. כי ברגע שיהיה מחיצה אחת שהיא טובה, שם אפשר שגם שמואל יודע. אחרת, יש מחלוקת, רב ושמואל. זה היה הדיון שראינו לגבי מחיצה באלכסון. מוסיף רב זיירא. אמר רב זיירא ומודינא בקרפף בכ"ח עמוד ב' שורה שלישית. מודינא בקרפף שנפרץ במילואו לחצר. ברגע שהקרפף נפרץ לחלוטין לחצר, כמו ציור 155. אז הקרפף נפרץ לחצר, הוא לא היה פרוץ לחצר, אבל עכשיו הוא נפרץ לחצר. ההלכה היא שקרפף שהיה בית צעתיים בדיוק מצומצמות ונפרץ לחצר ואין היכר בקרפף עצמו שאני יודע שיש לו סוף, ועכשיו הקרפף הוא יותר מבית צעתיים בגלל שהוא נפרץ לחצר, ההלכה היא שאסור לטלטל בו. הייתה מה? הואיל ואוויר חצר מיתרו, האוויר חצר מגדיל אותו מעבר לבית צעתיים. שואל רב יוסף, וכי אוויר המותר לאוסרה, אסרו? תגיד לי, חצר זה דבר המותר או אסור? חצר זה למעשה מותר היה לטלטל בחצר. והחצר עצמו גם כן לא לאסרה, כי לה יש גיפופי, מה שנקרא תפנות רוחב. אז ממילא החצר עצמה לא לאסרה, ויותר מזה יוסיף לנו הבעיה, שכאשר אתה תרצה לטלטל מהמבוי, מהבית צעתיים הזה, מהקרפף לחצר, גם תוכל. כי אנחנו הרי פוסקים כשיטת רב שמעון, בדף פ"ט עמוד א' שם, בפרק כל הגגות, אנחנו פוסקים כרב שמעון שהחצרות והגגות והקרפיפות הם רשות אחת לעצמם, זאת אומרת שמותר לטלטל מזה לזה ואין לזה דין כמו של בית. אם כן, אני שואל אותך, לכאורה, כאשר הוא מטלטל מהקרפף לחצר, מה רע בכך ולמה הקרפף פתאום יאסר? בגלל שהוא נפרץ לחצר, והרי החצר זה אוויר המותר ולא האוסר. והוסיף אביי להסביר, אביי תלמידו של רב יוסף, כמען כרב שמעון, הרי רב שמעון הוא זה שסובר שמותר לטלטל מקרפף לחצר. עונה הגמרא, גם לרב שמעון האיקה אוויר מקום מחיצות. גם לרב שמעון עדיין נשארנו באיזושהי בעיה, הקרפף נפרץ במילואו. וכיוון שלחצר הזה היו נגיד שערים, והשערים האלה נפרצו, היה פה איזשהו רוחב מסוים. הרוחב הזה זה שטח אפור, זה עד החצר. או אפילו נאמר, זה לא היה חלק מהחצר.
וכיוון שכך, השטח הזה של השערים הוא שטח שנוסף לבית צעתיים, עכשיו יש לך כבר כרפף יותר מבית צעתיים, יותר כבר אסור לטלטל. אז כן, זה ההסבר. נכון שמצד החצר בעצמה זה לא היה נאסר, אבל כשאתה מתבונן ורואה שם עוד איזשהו שטח קטן שאין לו הסבר, שהוא בעצם המקום שהיו השערים שנפרצו, אז ממנה הכרפף נהיה גדול יותר מבית צעתיים ואסור בטלטול. בואו נראה את זה בפנים. אומרת הגמרא, לרב שמעון נמי, האיקה אוויר מקום מחיצות. אמר רב חיסדא, כרפף שנפרץ במילואו לחצר, תמונה 155, החצר מותרת והכרפף אסור. היה פה בית צעתיים, נהיה פה קצת יותר בגלל עובי המחיצות, ממילא זה הופך להיות בעיה. החצר מיתה מעדית לגיפופה, יש לה דפנות הרוחב, אז ממילא אצלה יש סימני היכר, היא מותרת. אבל הכרפף שפרוץ במילואו ואין בו שום סימן היכר, לקצה האחרון שלו, ממילא הוא נאסר כי הוא יותר מבית צעתיים, ולא הוקף לדירה. שואלת הגמרא, למה רב חיסדא, כשהוא נקט את העניין, אז הוא בעצם נקט לשון שתמיד הכרפף הוא האסור והחצר היא המותרת. זמנין דמשתקחת לה איפחה. לא היה צריך רב חיסדא לתלות את האיסור, את האיסור בכרפף ואת היתר בחצר. ואם היה מצב הפוך, כמו תמונה 156 למשל, ששם החצר היא שנפרצה לכרפף, אצלה אין גיפוף, אין את דפנות הרוחב, ודווקא בכרפף יש דפנות רוחב, שם אני אסור את החצר. כי לחצר עכשיו אין סימן היכר. אז אם כן, היה מקום לחלק לא בין חצר לבין כרפף, אלא איפה שמה שנפרץ למה, הוא האסור והוא המותר, כן. אז אם כך, אז אסור בחצר. אז במצב כזה יהיה אסור לטלטל בחצר. אז מה צריך להגיד? אוויר מחיצות מיתרו, וזה אין אוויר מחיצות מיתרו. החצר, האוויר לא קרה לו כלום. זאת אומרת, זה שיש תוספת אוויר, אם יש פתח שהפתח הזה יש לנו עומד מרובה על הפרוץ, ויש לנו פתח, בפתח הזה אני רואה שהוא פתח, הוא נגיד פחות מ-10 רמות, אז אין שום בעיה. איפה הבעיה מתחילה? כאשר יש לך פרצה. אז אם יש לך פרצה, אז זה בעיה. כל פנים, התוספת אוויר בחצר, החצר הרי הוקפה לדיור. אז אפילו אם היא תהיה גדולה יותר, לא יקרה שום דבר. ולכן החצר, אפילו אם השערים נעלמו, ואפילו שהחצר גדולה יותר, בעצם הרי באמת זה רשות היחיד. מדאורייתא. אלא מה רצית לאסור את החצר, בגלל שיש שם פתח פתוח, אצלה הרי זה הוקף לדיורים, לכן אצלה זה לא נאסר. כשאני אעבור לכרפף זה כבר יהיה אסור, אבל כל הזמן שזה החצר, אפילו שהוא פתוח, כיוון שזה הוקף לדיורים, אז זה בסדר. מספר את הגמרא על המשקל שלמדנו, מציבה בפנינו איזה מקרה, ובוא נפסוק את ההלכה בו. היי בוסטנה דאבי סמיך לגודה דאפדנה. היה פה איזשהו פרדס, והפרדס הזה הוקף שלא לשם דירה, אבל נסתכל בציור 158, ונחשוב לעצמנו שהיה פה קיר חיצוני. אחר כך שמתי קיר חיצוני עם דלת, זאת אומרת, היה פה פרדס, ובניתי בית ושמתי קיר חיצוני עם דלת, הקורה הזאת שהיא הקיר החיצוני, היא בעצם חלק מהיקף הפרדס הזה לדירה. ההיקף האחר של שלושת הדפנות לא היה לדירה, אבל המחיצה הזאת שהיא מחיצת הבית, שגם פתחתי פתח שם לשביל, היא כן מחיצה לדירה. כאן קרה אירוע, נפל השיטה ברייתא דאפדנא. הקיר החיצוני הזה, שבזמן שהוא היה, אז היה פה קיר לצורך דיורים. זאת אומרת, כיוון שהיה פה קיר לצורך דיורים, מותר לך לצאת מהפתח ולטייל שם. זה הרי בתחום של בצעה, זה בתחום של כרפף שמוקף כרשות היחיד, והוקף לדיורים. שלושת הצלעות לא היו לדיורים, אבל עכשיו שיש לך צלע אחת כן לדיורים, זה גם מספיק.
באמת, כך כותב רש"י, היא הייתה לו היקף לדירה ההוא גודה, שהיה בו פתח פתוח לצד הפרדס, סמכו היקף הפרדס דעה ומוקף לדירה ויותר מבית צעתי מהווה. אז בעצם המחיצה הזאת של הארמון שימשה גם מחיצה רביעית של הפרדס הזה. קרה מה שקרה והמחיצה נפלה. לא יודע, מישהו עשה שם פיצוץ, המחיצה נפלה. עכשיו שנפלה המחיצה, שאלו את הרב, האם מותר להמשיך לטלטל בקרפף הזה? זה היה קרפף, רק מקודם זה הוקף לדירה על ידי המחיצה של הבית. המחיצה של הבית נפלה. יש את המחיצה הפנימית של הבית בצד השני. האם זה משנה את ההלכה? בגלל שיש מחיצה פנימית של הבית בצד השני, זה מספיק טוב בשביל שאפשר יהיה לטלטל. היא המחיצה הפנימית של הבית, בטח לא נעשתה לצורך היקף דיורין של הפרדס. היא בצד השני בכלל. הסבר רבי בלמי אמר, לסמוך אגודה גבייתא. למה לא בעצם? נכון, זה לא, אבל בסופו של דבר זה פנים הבית, והמשך הבית זה הפרדס, אז תסמוך על המחיצה הזאת. אבל רב פאפי לא הסכים לזה בשום אופן. הוא אמר לו לשון מאוד חריפה, רב ביבי היה בן של אביי. אביי ורב היו מצאצאי אלי הכהן. הייתה כללה רובצת על צאצאי אלי שימותו בצעירותם. הם זלזלו וביזו בקודשים ונתקללו. כתוב שם שלא יהיה זקן בביתו, וכל מרבית ביתו ימותו בצעירותם. אז הוא אמר לו, רב פאפי, לשון כל כך חריפה, אמר לו, אתה בא ממשפחה קטועה, אתה אומר דברים קטועים? האמת שצריך להבין למה דיבר אליו כל כך חריף. אבל אולי אפשר להסביר על פי הרמב״ם שאומר שהרב לתלמיד, שהוא רוצה לגאור בו שלא מספיק למד טוב את השיעור, לא מספיק עיין בדבר לפני שאמר, מותר לו להגיד מילים חריפות. אז אמר לו מילים מאוד חריפות, למה לא עיינת לפני שאמרת לנו את הממרה הזאת? אז הוא אמר לו ככה, אנך מחיצות לגבי אבידן, לברי, לא אבידן. זה לא נכון מה שכבודו אומר. המחיצות הפנימיות של הבית נעשו בשביל הבית, הם לא נעשו בשביל הפרדס הזה להקיף אותו לדיורים. המחיצה החיצונית של הבית, כן, היא באמת נעשתה עם מחשבה שזאת תהיה המחיצה הרביעית של הפרדס והיא תקיף לדיורים, ואני פותח שם פתח במחיצה הזאת כדי שמשם אני אוכל לצאת החוצה לפרדס ככה לנשום אוויר. אז מראש חשבתי שזאת תהיה מחיצה לדיורים. מספיק לי המחיצה הזאת לדיורים בשביל שאני אתיר את כל הקרפף הזה בטיולים. אבל כאשר נפלה המחיצה, נפל היתר. בואו נראה עוד סיפור. האי אברנקה, דאבלי לרש גלותה בבוסטני. אז האמת פה בציורים, בציור שפה מביאים בסוף הגמרא זה לא כל כך מדויק, ופה מביאים פירוש אחד ברש"י, אבל רש"י נקט פירוש עיקרי, תראו כמו ציור 160. בואו נראה ציור, בדיוק, זה ציור 60, אז ראיתי במטיפתא, הם מציירים את זה, לא רק את האכסדרה הזאת, אלא ממש מבנה כזה. מבנה כזה באמצע הקרפף, והמבנה הזה מיועד בדרך כלל, נגיד לשים שם את החליפה, לשים שם איזה שהם פריטי לבוש, לפעמים אני קצת רוצה לנוח מהשמש או כל מיני, מה שנקרא, זה לא ממש בשביל לגור שם, זה לא בית לגור שם. זה גם, אבל גם קורות יש שם, יש שם קירות. אז ככה מצויר במטיפתא, ובהבנה הזאת בעצם זה לא בית לגור בו. זה איזשהו מבנה, אבל לא בית לגור בו. זה לא נקרא לדיורים, בוא נקרא ככה. עכשיו בוא נראה מה קרה. האי אברנקה, אז היה שם אילן שצילו מרובה, והיה שם איזה מין מבנה, כן, אכסדרה, אבל לא סתם, אלא כנראה שהוא קצת מבונה יותר. ועשו שם מחיצות, רק המחיצות אולי נעשו לצניעות, המחיצות האלה נעשו לשמור, זה לא ממש מחיצות למגורים. ויום אחד רש הגלותא החליט שהוא רוצה לאכול שם בשבת סעודת שבת.
אז הוא אמר לרבונה בר חיננה, האם כבודו יכול לתקן לי שם את מה שצריך כדי שאני אוכל לאכול שם סעודת שבת? פירושו הלכתית כמובן, תלך תגיד לבנאים מה לעשות. אז הוא לקח את הבנאים ועשה שם שביל של קנים. שביל של קנים, ממש ישירות לתוך הבוסטן הזה, לתוך הבית הזה שבנו שם בתוך הקרפף. עכשיו למעשה יש לי מצב של בוסטן, של קרפף קטן יותר מבית צעתיים. יש לי מצב של קרפף קטן יותר. אז אם זה קטן יותר, אז לכאורה מותר לטלטל, אין בעיה. או בוא נאמר, אחרי שאני רוצה לאכול שם, ועשיתי לך מקום קטן, אז באמת, הרי ההלכה היא שלטייל בתור קרפף שפחות מבית צעתיים או בית צעתיים, מותר, גם אם זה לא מוקף לדיורים. כל הבעיה כשזה גדול, אבל אם זה לא גדול, אז אין בעיה. אז פה כשהוא עשה שביל של קנים, זה לכאורה פתר את הבעיה. אמר לי לרבונה בר חיננה לי עביד מרתא קנתא ליה דלמחר נכונה מה? טוב. אתה אזל עבד קנה קנה פחות משלושה. כך הוא עשה. אזל רבה שלפינו. רבה לפי פירושו העיקרי של רש"י חשב שלא צריך את הקנים האלה. למה? כי הוא חשב שהוורנקה הזה זה כמו בית דירה. והפרדס הוא חלק מהדירה, אז ממילא החצר, הוורנקה הוא כמו הוקף לדיורים, אז מותר לטלטל שם גם בלי תיקונים. כך הוא חשב. האמת, אנחנו עכשיו אומרים שזה לא ממש דירה ממשית, אבל הוא חשב שזה מספיק טוב. אז על רב פאפה ורבונה ברידי רב ישוע עברתי לחווה ועמוד א', אז על רב פאפה ורבונה ברידי רב ישוע נקטינו מבטרי. רש"י כותב, הם לקחו שם את כל הקנים שלא יחזור רבונה ויתקנם. למחר, טוב, למחר רצה ריש גלותא לאכול שם סעודה, אבל לפני שהוא רצה, התחיל את העניינים, התחילו דיונים בבית המדרש. למחר הייתי ברבינה לרבה, שאלה ראשונה. כבודו, יש לי שאלה רבה. עיר חדשה מודדים לה מישיבתה, וישנה מחומתה. אתה יודע, יש הבדל בין עיר חדשה לעיר ישנה לגבי תחום שבת. בתורה כתוב על יצא איש במקומו, וחז"ל ילמדו אותנו במשנה הבאה, בעזרת השם נלמד. אז בפרק הבא נלמד שיש מושג כזה שנקרא עירובי תחומים. מה זה עירובי תחומים? אדם אסור לו ללכת ממקום השביטה שלו יותר מ-2,000 אמה. לרוב השיטות בין התנאים, חכמים סוברים שזה רק מדרבנן, ישנם שיטות בין התנאים, רב עקיבא ורב מאיר סוברים שזה מדאורייתא, ויש ראשונים שאומרים שב-12 מיל כולם אולי מודים שזה דאורייתא, אולי זה מחלוקת בבלי ירושלמי, עוד נדבר בעזרת השם להלן. מה זה 12 מיל? אם זה 12 מיל ללכת בשבת, חוץ לעיר זה אולי דאורייתא. כך אמרנו, יש ראשונים שאומרים, כרגע אנחנו ב-2,000 אמה. עכשיו, בן אדם אסור לו ללכת רק 400 שלו. מותר לו ללכת גם את כל הבית, כי כל הבית זה 400 שלו. מותר לו ללכת את כל העיר, כי כל העיר זה בעצם מקום אחד שבו הוא נמצא. וחוץ מהעיר, מחוץ לעיר, עוד 2,000 אמה. 70 אמה מהבית האחרון ועוד 2,000 אמה. אבל יש הבדל בין אם העיר הזאת היא עיר חדשה או עיר ישנה. מה ההבדל? הגמרא תגיד שההבדל הוא שעיר חדשה זה קודם כל עשיתי לה היקף, ועכשיו אני שם בתים. יכול להיות שהבתים ששמתי עוד לא מילאו את ההיקף. אני לא מרשה לך לספור 2,000 אמה מנקודת ההיקף, מהחומה. זה מקום גדול יותר. אני מרשה לך לספור רק מהבית האחרון שבנית שם, מהמרחקים האלה. כי יכול להיות שאתה בכלל בנית כמה 3-4 בתים, עשית היקף כאילו ל-500. אז זה לא פייר. לעומת זה, אם היה הפוך, אם עשית כמה בתים, ואחר כך שמת חומה עגולה, שמסתום שהחומה הקיפה לצורך דיורים, שם זה שונה. נלמד את זה רגע בפנים. אז אומרת הגמרא, עיר חדשה מודדים לה מישיבתה, מהמקומות שבנויים הבתים. ישנה מחומתה, רק אפילו מהחומה שמקיפה אותה. מה זה חדשה? מה זה ישנה? חדשה שהוקפה ולבסוף ישבה.
ישנה, ישבה, ולבסוף הוקפה. היא קודם כל ישבה, יש פה עיר, ואחר כך הקפתי אותה. אז מותר לי מההיקף, כי כל מה שהקפתי, הקפתי לדיורים. בוא נספר מה קרה אצלנו. הפרדס הזה היה מוקף לפני שהביאו לשם את העבר הנקרא הזה. אז ממילא זה נקרא הוקף, ולבסוף יושב. מאיפה אנחנו, או מה ההגדרה של ההיקף הזה? הנמי הפרדס הזה כוקפה לבסוף יושבה דמי. אז כיוון שכותלי הפרדס הם לא מחיצה לתשמיש הוורנקה הזה, אז ממילא הוורנקה שבא אחריו נחשב הפרדס כאילו אינו מוקף לדירה. אז לכאורה צדק רבונה שהוא שם את שורות הקנים. לפני ששמנו שם את הוורנקה, כבר הייתה שם חומה, אז ממילא החומה לא הייתה בשביל דיורים, הייתה בשביל משהו אחר, אפילו אם נגיד שהוורנקה הזה הוא לדיורים. אז ממילא... נעשה אחרי החומה. בדיוק. אז ממילא זה לא נקרא שתיקנתי את החומה. ואולי רב החשב שכאשר אני בונה מחיצות לדיורים, אולי זה כבר מתקן. אבל לא למדנו ככה. אנחנו למדנו שאם אחד עושה מחיצות שממעטות את השטח הוא מתקן. אבל לא למדנו שאם אחד עושה מחיצה סתם, אפילו אם הוא חושב על המחיצה הזאת לדיורים, שזה כבר מתקן. אנחנו למדנו שהפתרון הנכון זה לשבור 10 עמוד במחיצה הכוללת. אז לכאורה הקשו על רבא ואמרו לו שמהסיבה הזאת נראה שמה שרבא לקח תקנים זה עשה לא טוב. אמר לרב פאפה, לרבא יש לי עוד שאלה. מחיצות אדריכלים, לא שמה מחיצה. אתה יודע מה זה מחיצות אדריכלים? נחלקו פה הראשונים למה בדיוק הכוונה, אבל הכוונה באופן כללי, אדריכלים, הם שמים את אבני הפינה. הם שמים את אבני הפינה בבניין. הם אומרים לבנאים איפה להתחיל לבנות, איפה לבנות. ככה דעה אחת ברשב"א. יש דעה, הם חוצבים את האבנים. טוב, כמה דעות. בכל אופן, אז מה הם עושים שם? הם עושים שם איזה שהם מחיצות שלא יהיה מדי שמש או... שיהיה להם מים, משהו כזה. זה לא נקרא מחיצה, זה לא דיורים, זה משהו זמני, ארעי. אלמא קיימן דלצניעות האביד עלה, לא אביה מחיצה. נו, מה אצלנו? החינמי קיימן דלצניעות האביד עלה, לא אביה מחיצה. לכאורה גם אצלנו הוורנקה הזה, כל תכליתו זה רק לצניעותה ולא יותר מזה. לכן שוב שאלנו עליך רבה, זה שיש פה הוורנקה, זה עוד לא עושה את זה לדיורים, ממילא הפתרון של הקנים היה נכון, וחבל שאתה לקחת אותה. שאלה שלישית, ואמר רבונה ברידי רב ישוע לרבא, ואמר רבונה, מחיצה העשויה לנחת, לשמירת חפצים, גם לא שמה מחיצה. דהרבא ברבוע מערב לה, הוא עשה עירובי חצרות לכולה, מחוזה ארסייטה, ארסייטה. מחוזה הזאת הייתה עיר של מקנה. והיו שם הרבה שברים וכל מיני דברים אחרים. אז מה הם עשו? הם עשו ככה בכל שכונה, הם עשו מין תעלה כזאת גדולה. היה שם מחיצות בסוף התעלה, היו שמים את הזרעים בתוך התעלה, והשברים מטיילים שם ואוכלים. וככה כולם מבסוטים. השברים לא יושבים להם על הראש ולא אוכלים להם את הדשא, יושבים להם, יש להם בתעלה. אז התעלות האלה שהופרדו בין השכונות, הם בעצם גרמו לרבא ברבוע שסידר שם את העירוב, גם את העירובי חצרות, הוא סידר שם לכל שכונה בנפרד ולא את כל השכונות ביחד. למה? כיוון שהמצב הזה שיש פה מבואות מפולשים, אפילו שיש שם איזשהו מחיצה בכל אופן, זה לא שווה. כי המחיצה היא רק מחיצה בשביל לשים דברים, לשמור על דברים. זה נקרא מחיצה לנחת. מחיצה לנחת אינה מחיצה, אתה רואה שאם זה לא מחיצה, אז ממילא יש פה בעצם מבוי מפולש, ולכן היה צריך בשביל לערב את זה, היה צריך לעשות לכל שכונה עירוב נפרד, עירוב שיתופי מבואות נפרדים, עירובי חצרות נפרדים. בקיצור, מה שאני רוצה לומר, שואל אותו רב אונה ברידי רב יהושע את רבה, הרי זאת מחיצה העשויה לנחת, והיא לא מספיק טובה. זה לא נקרא בשביל הדור, זה נקרא בשביל להשתמר מה שיניחו שם. אז אומרת הגמרא, ואיך אני יודע דהרבא ברבוע מערב לה לכולה מחוזה ארסייטה, ארסייטה משום פירא דבי תורי.
והפירה דביתורי כמחיצה עשויה לנח אדמיה, והוא לא שמח על המחיצות האלה להחשיב את כל העיר כאחת. אם אני אומר שאלה מחיצות, אז הכל בעצם העיר היא אחת, היא מקופפת מחיצות. לא, אתה רואה שהמחיצות האלה לא שווים שום דבר. המחיצה הזאת שנועדה רק לשמור על הגרעיני אוכל הזה, זה לא מחיצה. קרי עליי הוא רש גלות, החכמים הם מלא הרעוניתים לא ידעו. אם אתמול הם היו דנים בכל השאלות, הייתי יכול היום לאכול שם, אבל הם לא דנו בשאלות אתמול, רק עכשיו. אמרו לי קושיות על מה שרבא פסק, ועכשיו אני לא יכול לאכול שם. ומה רבי לי? למדנו במשנה, שרבי לי, בשם רב לזר אומר, אני אומר שלא צריך קרפף של בית סעתיים בשביל לאסור, אפילו יהיה קרפף יותר גדול, אפילו בית קור, 30 סעה, גם מותר לטלטל. אומרת הגמרא, ואפילו לא הוקף לדיור. מתניתין דלא כחנניה, הכוונה לחנניה בשם רב לזר, רב לזר. תתניה חנניה אומר אפילו יהיה 40 סעה, כי סטרטיה של מלך, אני גם אומר שמותר לטלטל. אז שיטת רבי לי בשם רב לזר, 30 סעה, ואני אומר 40. מה המחלוקת? כבר נראה. אמר רבי יוחנן, שניהם מקרא אחד דרשו. כתוב בפסוק, מקור בית אצלנו באיש, היה לא יצא העיר חצר התיכונה, ודבר השם היה אליו לאמור. כתיב העיר וקרינן חצר. מכאן לסטרטיה של מלך, לאן הוא יצא? הוא יצא לגינה האמצעית מאחורי הארמון של חזקיה. ושם הוא טייל, ושם פתאום הוא קיבל נבואה מהשם. אז הנה אתה רואה שהפסוק מכנה את זה עיר ומכנה את זה חצר. זאת אומרת, מדובר שם בחצר בגודל של עיר, ומשמע משם שגם גודל כזה של עיר יכול להיקרא חצר. זה בעצם מה שלמדתי מכאן. ולכן גם הגעתי למסקנה על איזה עיר מדובר מסתום, של 40 סעה, וזה בעצם הייתה המסקנה שהגעתי, שגם אפילו מקום כזה של קרפף עם 40 סעה, גם כן מותר לטלטל. בעצם, מה המחלוקת בין 30 ל-40? אומרת הגמרא, מכאן לסטרטיה של מלך שהיו כעיירות בינוניות, זה בעצם מה שרציתי ללמוד מהסוגיה שם, בכתוב, לא כתוב מה היה גודל העיר. אבל מצד שני, לרחבה הזאת קראתי חצר, למרות שזה היה בגודל עיר, כמו שכתוב בפסוק, לא, כתוב, לא יצא העיר, חצר התיכונה, ודבר השם היה אליי. אז ממילא, כיוון שהפסוק קרא לזה עיר וגם חצר, סימן שהחצר הייתה בגודל עיר. מה המחלוקת? מר סבר עיירות בינוניות אביין בית קור, מר סבר 40 סעה אביין. מה היה שם הסיפור, אומרת הגמרא בישעיהו, מהי בעייתם? מה עושה שם ישעיה אצל חזקיה? אמר רב אבר בר חנה, אמר רב יוחנן, מלמד שחלה חזקיה והלך ישעיה והושיב ישיבה על פתחו. חזקיה נהיה מאוד חולה. והלך... הלך ישעיה הנביא, השם אמר לו, תלך אליו, לבקר אותו. אז הלך לבקר אותו, והושיב לו ישיבה, כדי שמלאך המוות לא יוכל להיכנס. שם לו ישיבה על הדלת. אומרת הגמרא, מכאן לתלמיד חכם שחלה, שמושיבים ישיבה על פתחו, אבל מיד הגמרא אומר, לא, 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 לא לכל אחד. חזקיה היה צדיק ותלמיד חכם ונביא ומלך, משהו אחר. אז אי אפשר להביא, הוא היה צדיק גמור שיכול להתגרות בשטן. ולאו מילתא דיל מעתיה להתגרו יבי שטן, אז זה לא מתאים לכל אחד. כל אחד צריך שירחמו עליו מהשמיים בדרך התפילת אחרות. בכל אופן, שם ישעיה בכה בשבילו. ורצה להתפלל שבכל אופן יעשו דיון נוסף, רצו לקחת אותו לשמיים, אז ישעיה ביקש דיון נוסף. אז מה כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אמר לו, עוד לפני שהוא יצא לחצר התיכונה, כבר בדרך החוצה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, היה דיון, הוא זכה בדין. זהו, הוספנו לו 15 שנים, לך תגיד לו בחזרה. זה הסיפור המעשה, רק בתיאור של הכתוב שהעיר
היא החצר, החצר היא בגודל של עיר, השאלה אם זה היה 30-40, זאת הייתה שיטת רב לזר להתיר טלטול בקרפף, אפילו הוא 30 או 40 שיער. רק כאן. רק רואו. מתי הם באו לבקר אותי?